העניין. אילן שואל איפה הדופק שלך, חמודה. הדופק שלי פה. אני לא רואה כלום, אני לא רואה... המסך שחור. הנה, עכשיו נבדק. יש לך לחצים בשמה? חיים, מה, אתה מקנא לטניה שלנו? חיים. חיים, טניה. חיים. חיים, אני נחנקתי ממך, חיים. זה חלב מפוסטר, אני מתה. זה חלב מפוסטר. יש פה מספיק יש. אלכס, זה חלב מפוסטר. אין לי כוחות. רגע, טניה. חמודה שלי. מה, שרון סטון?